עכשיו גם אומרים לשמוע את המשחק, מקווה שהוא לא חזק מדי. ואו, עשיתי טעות. נראה לי שעשיתי טעות, בוא נראה. כן, עשיתי טעות. או ש... לא, נראה שעובד בסדר גמור. אוקיי. יש איזה עניין בסטינג של הקונטרולר, שנייה אני אשנה את זה. האם עכשיו זה יעבוד? כן, אוקיי, עכשיו עובד בסדר. טוב, זה הפורטל האתגר שניסיתי להשלים ולא הצלחתי. בואו עכשיו ננסה את הדייליז. ואז יש איזשהו אירוע חדש, זה הטיאטר מקינוקוס הזה. ואמור להיות גם עדיין Lost Riches, זה יש עוד יום, אז את זה אני אשלים גם בוודאות. אולי נתחיל את הטיאטר מקינוקוס. אבל אני רואה שיש לנו גם טסטרן, שזה בעיקרון הזדמנות לנסות דמות חדשה, אז אולי נעשה את זה גם אם מתחשק לנו, זה לרוב עניין קצר מאוד. אבל נתחיל עם משימות יומיות. איך היה הסופש? אני שואל את דביר, כי אני חושב שאתה את הצופה היחיד. אלה הרגעים הכי מרגשים במשחק, הרגעים שבהם הוא טוען. במחשב החדש יהיה לי SSD רציני בשביל כל המשחקים שלי. יהיה כזה SSD של טרה, אני מניח, ואני יכול לשים לו משחקים כמו גנשין, ואז הוא יפעל הרבה יותר מהר. ובטח יהיה לי איזה 5 טרה HDD. אני חולם על היום שיבוא. אוקיי, בוא נדבר עם ריס. שלום ריס. טראבלר, וונדרפול טיימינג, כל יום יפה. בלה בלה בלה, אוקטינגון מאסטר, בלה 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 בלה. בסדר, אני ברשותכם מדלג על התיאור של המשימה. אני פשוט איך ועשה אותה בזרזות, כי זה לא כזה מעניין. בוא נלך לשם, זה לא כזה רחוק. נראה קצת האזור. הם לא זהות, לא. יש, בכל אזור יש משימות שונות, כל אחד משלושת האזורים, ויש הרבה יותר מארבע משימות בכל אזור, אז אתה מקבל משימות שונות, ויש איזה ואתה מקבל משימות באופן רנדומלי. המשימה הספציפית הזאת כבר עשיתי. בעיקרון הסיפור הוא שהוא מנסה להרחיק אזרחים רגילים שלא כל כך יכלו לשרוד באזור מההר, כי הוא הר האזור מסוכן, אבל הוא לא מצליח להרחיק את כולם, אז הוא רוצה שאני אפזר חבילות כאלה עם אוכל, עזרה ראשונה וכאלה בכמה מיקומים שהוא נתן לי. בוא, לא כדאי להיכנס עכשיו למים, כי אז אני אמות. אז אני פשוט הולך ויסתובב טיפה בער וישים את הדברים האלה.
בימים האחרונים התעסקתי הרבה עם הערוץ יוטיוב, אני מנסה כזה לסדר אותו מחדש. לא יודע אם ראית, כתבתי על זה בטוויטר. אז אני מנסה כזה לעשות, בעיקרון ליצור מצב שיש לי כזה סרטוני let's play מסודרים. אני צריך גם, אוקיי, אני צריך אפילו לתת להם supplies משלי. נורא. Thank you later. The crumpled note featuring a hastily written character one can imagine the state of it. אוקיי, מגניב. כן, ואז גם יהיה, אתה יודע, לי, אם אני ארצה כזה להסתכל מה עשיתי פעם. נראה לי נחמד. אז התעסקתי הרבה עם זה, העליתי כבר לא מעט סרטונים שם, אני אסדר אותם ואז אהפוך אותם לכאלה ציבוריים. וגם התעסקתי הרבה עם סיטרה, שזה האמולטור של ה-3DS. שלא הצלחתי לגרום לו לעבוד בעבר, אבל בגלל שגיליתי את הרימייק, או, מה קרה? אוי, אני עומד, כן, אני צריך קצת אש. בגלל שראיתי שיש את הרימייק ההוא, כן, אני שחקתי ב-3DS שלי. זהו, אז הוא עבד לי נורא לאט, ולא הייתה סיבה שהוא עבד לי כל כך לאט. הוא עבד לי כאילו ב-6 FPS. זה היה מאוד מוזר. ולא הבנתי למה, אבל מסתבר שהיה שם איזו הגדרה של סאונד, יש כאילו, אפשר לפרור סאונד. למה הוא לא נותן לי ל... אני צריך, אוקיי. אני צריך לעשות אש. אני אחליף. יש הגדרה של סאונד שהוא accurate והגדרה של סאונד שהוא fast, כלומר שהעיבוד מהיר. בטעות, לא יודע אם בטעות, אבל כנראה סידרתי את זה מתישהו לזה שזה יהיה accurate. ומסתבר שזה סופר מעט את האמולציה. אז בשנייה ש... ראיתי, חיפשתי מלא כאילו פתרונות באינטרנט, ואיזה מישהו הציע לשנות את זה, אז אמרתי, טוב, ננסה, בטח זה לא יעבוד. אבל שיניתי זה, וזה עבד די מדהים. מיד הכל עבד מושלם. ואז ביליתי עוד איזה שעה בלהבין איך עובד הקובץ איני. כן, איך עובד הקובץ איני כדי שאני אוכל לסדר את שני המסכים איפה שאני רוצה. אז אני רוצה שזה יהיה כמו בנינטנדו DS, זה נוח לסטרימינג, שיש כאילו את המסך הגדול בצד אחד של המסך ואת המסך הקטן בצד השני למעלה. אז מצאתי כל מיני כאלה מדריכים, אנשים שאמרו איך, אבל הם הראו נניח איך לשים את המסך הקטן באמצע, לצד באמצע, איך לשים את המסך הקטן בתוך המסך הגדול, איך לשים את ה... שאגב זה יכול להיות נחמד לפוקמון, אבל אם אני רוצה לעשות פול סקרין, אבל לא נראה לי שאני אעשה את זה. ואיך לשים את המסך הגדול למטה, את המסך הקטן למטה בצד, אבל אף אחד לא רצה לשים את זה למעלה מסיבה כלשהי. אז כזה עשיתי ניסוי וטעייה וניסיתי להבין מה הקטע. וזה פשוט היה, בסוף מה שהבנתי זה שכאילו המספרים, צריך להכניס מספרים שמגדירים איפה איפה נמצא כל קצה של מסך. והמספרים זה פשוט המטריצה של הפיקסלים במסך שלי. אז כזה התאמתי את ה... הצלחתי להבין לאט לאט מה... איך זה מסודר, ואז הצלחתי לסדר את זה שזה למעלה, ואז כזה הסתכלתי מה באמת הרזולוציה של ה-3DS, כדי לשמור על האספקט ראשיו הנכון, שלא יהיה מתיחות וכאלה. כי עשיתי כאילו לפי הצעה של מישהו באינטרנט, אבל המסך כזה, אחד המסכים היה מתוח.
אז כזה בדקתי בדיוק מה זה, מה האספקט ראשיו, וכזה, ואז חישבתי איך אני יכול... אוקיי. נטפל בחבר'ה האלה. ואז חישבתי איך הכי יעבוד לי לחלק את המסך, שיש בו 1920 לרוחב ו-1080 לגובה, ככה שה... שני מסכים יהיו בגודל שהוא טוב בעיניי. קצת, אבל ברגע שהבנתי זה לא נורא. וזהו, ועכשיו, ואז כדי הצלחתי לסדר את זה, אז אני יכול להזרים באותה תצורה שאני מזרים את פוקמון, אבל את המשחק הזה. בעצם, אותה תצורה שהזרמתי את רדיאנט היסטוריה בנינטנדו DS, אני אוכל להזרים בסרטים. אפילו את הצורה, וזה נחמד, כי המשחק כן משודרג, הסביבות טיפה יותר חדות, יש תזוזה של 360 מעלות, יש דיבוב של הרבה דמויות, נחמד מאוד. אז בדקתי, הוא עובד ממש יפה, ואני בטח אתחיל את הפלייפרו מחדש מתישהו, בקרוב. אני הולך גם לכפר הבא. אני הולך כזה כדי להראות לך גם את ה... כן, זה שדרוג ממש יפה. שדרוג ממש יפה. אני הולך בעיקר כדי להראות לך את הסביבות האלה. סביבות מאוד נחמדות לדעתי. הם עשו עבודה טובה בעיצוב העולם סך הכל. אני הולך לעומת עושה fast travel. אז זה שהוא... לא יודע, חווה קטנה, ופה יש יער קטן, ופה הם מגדלים ענבים. אוקיי, זה דון ריפיינרי קוראים למקום הזה, זה כזה מקום שמייצר את היין הטוב בעולם. היין הטוב בטיבט. כן, אז אני מאוד שמח שצחתי את זה. הסיטרה זה מאוד נחמד. חבל שהוא לא יכול לנגן משחקי DS. אולי זה too much to ask, אבל... סתם יכול. כן, אני מניח שהסביבה זה משהו שתורגם באופן די סביר לטלפון, עם פשוט עם פחות פרטים. אוקיי, מאוד אוהב סביבות. פה טיפסתי על איזשהו מצוק, ועכשיו יש פה... אחו כזה מאוד יפה. צריך להביס חמישה אויבים, הופ. וזו העיר הגדולה הראשונה, בטח ראית אותה בטלפון. זה מגניב לראות אותה ממרחק, וכזה... Yeah, I can go there, ותמיד תחושה טובה. שלום. יאללה. עושה כזה. פרקה, 3? האמת, באמת לא שיחקתי בו מאז שהוא יצא. ממש אהבתי אותו. הוא איכשהו היה הרבה יותר טוב מ-4 ו-5 באופן משמעותי. הוא היה פשוט מאוזן יותר טוב. כן, ממש אהבתי את הסביבה שלו. כאילו, הרבה אנשים כזה התלוננו כש-3 יצא, אתה מקבל את הגליידינג סוט יחסית מאוחר במשחק. ואז ב-4 הם באמת עשו שאתה מקבל את הגליידינג סוט ממש מוקדם. וזה כזה הפך את ה... והם כזה הוסיפו מלא דרכים, אתה יודע, להסתובב בסביבה הרבה יותר מהר. וכאלה, שזה כזה בעיקרון quality of life, basically. אבל זה הפר את האיזון שהם הצליחו להגיע איתו ב-3. והעולם נהיה פחות מוחשי, כי היית פשוט הולך למיניקופטר וטס מעליו, ואז קופץ ממנו ונוחת. הכל היה כזה נגיש מדי. וב-3 היה ממש כיף לאט לאט לגלות עוד דרכים להסתובב באי, בדיוק.
כזה, מגניב, יש, אני יכול להסתובב כזה עם רכב, אני יכול להסתובב ככה, אני יכול להסתובב ככה, זה נחמד. Barbados. זו דוגמה יפה לכזה מקרה שה-quality of life דווקא פגע באיזון של המשחק. כן, שש שמות את... נראה לי השנה, אם אני לא טועה. האמת ששש נראה מגניב. לא יודע אם יצליחו כזה להשיג מחדש את האיזון של ה... של עולם המשחק, אבל נראה. Yeah, dead. Yeah, basic. מה שכן, בגלל ש... אני לא כל כך אוהב פיראטיות. קצת... הברירה שלי כרגע היא או לא לשחק או... או לשחק ב... אמולציה עם... באופן פיראטי. מולה סיימתי את זה, אז נלך... נלך לי עם הזומה. איכשהו אז ב-3DS דווקא מרגיש לי פחות... לגיטימי מסיבה כלשהי. לא יודע למה. מאשר ב-DS, נראה כדי, כאילו, קונסולה שרק לאחרונה basically discontinued. כן, זהו, כשזה... כשהקונסולה דיסקונטיניות, אז אתה אומר, טוב, זה לא שאני יכול לקנות את הקונסולה ותמיד, אין לה חנות. אני צריך עכשיו $300 רק כדי לשחק. אז זה יותר הגיוני. אבל כשזה...
אבל במקרה הזה אני יכול בעיקרון לקנות את המשחק, יש לי את הקונסולה. אני לא אוכל להסטרים, אבל כאילו יש את הקונסולה, אני יכול לקנות את המשחק ואז להסטרים באמולציה וזה יהיה בסדר. מוסרית, נגיד. טוב, יש לי כל מיני שטויות to cash in. בסדר. מה יש פה? יש פה קצת הודעות. יש לי דואר. Paimon think it's time for a survey. איזה יופי. ו... Dear Traveler, the Lost Street event will end soon. יש פה משהו חדש, לא פה. תיאטר מקיניקוס, Stage of Wonders. Thank you for the effort of the theater, Mechanicus representative Komakata. Everyone's favorite game from Liwe is finally available in Inazuma. According to the Komakata, its latest iteration, the original... נראה לי שזה איזשהו משחק שלא שיחקתי אף פעם. אבל אולי זה משהו חדש, לא יודע. ופה אני מניח שיש באנר חדש. כן, יש באנר של יואי מיה. היא גם נראית מגניבה. היא הבחורה עם ה... אם אתה זוכר, היה אותה במשימות סיפור. בוא נראה בדיטיילס, מי זמין בבאנר הזה. אוקיי, אז יואי מיה... בוא נראה מי בפייב. אז אוקיי. היא אש, כן, היא קשת וחץ אש. בעיקרון הדמות אש שהכי רציתי זה דילוק. אבל הוא זהו, הוא משתמש בכזה בנשק, בחרב ענקית. אז זה מגניב. אבל עכשיו האמת שאני כאילו תכלס במצב שאני מבין כמה משאבים אני צריך להשקיע בשביל... בשביל... בסדר. כן. טוב. כמה שאני צריך להשקיע בשביל להביא דמות לרמה הנוכחית של החבורה שלי, שזה 80. מה עוד יש פה משהו שהם רוצים ממני? מה הם רוצים? אוקיי. אותה אני יכול לעשות אסנשן? לא בזבז עליה. גם עליה אני לא אבזבז, גם עליה אני לא אבזבז. עליה אני יכול להיות שאבזבז. כן, את קצ'ינג אני רוצה לחזק בהחלט. מה יש לה? חרב הכל. קיצור, משימה. בגלל שאני יודע כמה משאבים אני צריך וכמה זמן זה לוקח, מה קצ'ינג עושה? אני לא ממש יודע, אבל בוא נעשה בדיקה זריזה. כאילו קראתי פשוט, יש כזה המלצות איזה דמויות טובות וכאלה, וקצ'ינג היא אחת המלצות, היא דמות 5 כוכבים, אוטומטית זה הופך אותה לחזקה מאוד. היא דמות חשמל. לדמויות 5 כוכבים גם יש קרומבו תמיד שונה. אז כן, הקומבה שלה, מגניב, היא כזה עושה טלפורטינג קצת. אז הקומבו שלה באמת מגניב. דאש רגיל, זה המוב המיוחד שלה. היא מוציאה כאלה. אוקיי. הנה, זה מגניב, תראה. עשיתי כזה, ואז אני נלחם, וזה, הכל רגיל, ואז אני יכול לעשות ככה. מגניב, ראית? כן, המוב האולטימט שלה אני לא יכול להפעיל אותו כי אין לי אנרגיה, אבל בוא נקרא מה הוא עושה. Catching and unleashes the power of lightning, dealing electro damage in an area of effects.
She then blends into the shadow of her blade, striking a series of thunderclap blows to nearby opponents simultaneously that deal multiple instances of electro damage. The final attack deal massive area of effect electro damage. Cool. מגניב. נשמע עוצמתי למדי. In adventuring, as in business, you always have to seize the opportunity while it's there. כן, אז היא דמות שאני אשמח להכניס, כזה להחליף את הדמות הראשית נניח, את את דון. היא יכולה להיות אחלה ממש. טוב, אז משימה. אני אתחיל, האמת, עם המשימה של Lost Riches, כי זה נגמר עוד יום וחצי, אני רוצה לסיים את זה. בוא נראה. אז אני עכשיו צריך, יש לי 240, אוקיי, אני צריך ללכת לאזור הזה במפה. Kuju Encampment. בואו נראה. Kuju Encampment, זה פה. אוקיי. Let's do this. בעיקרון כדאי גם שאני אסוף כמה שיותר פריימו ג'אמס בשביל לעשות wishes, אבל אני רגוע לגבי זה. כאילו אני יכול להיות שאני לא אנצל את הבאנר הנוכחי עד תומו, אבל יאללה. זה הכיוון, כן, הגעתי, אוקיי. Ow. Holy moly. That tingle? Oops. אתה פה שילוב רציני של כסף. That's not careless. Picked the wrong test subject. נראה לי אני צריך להשקיע קצת בהגנה של רייזור, הוא מאבד חיים מאוד מהר. טוב, בואו נחפש עוד אוצרות. עוד כמה, נמשיך לחפש.
עוד. או. הייתה אובר... כן, כי התחשמלתי מדי. מה קורה? חשמל... לא, זה חשמל ואש נראה לי פשוט. אוקיי, זה נחמד, אבל אני רציתי... לא רציתי לבשל. כן. וויט. מלא אוכל. אמור להיות פה איפשהו... אוצר. אוצר? הופה. נראה לי אני אנסה ללכת לאי הזה. בטח יהיה בו משהו. או האי בצפון בעצם. נלך לפה. שמונה, יפה, יותר מחצי. פה בספינה הזאת בטח תהיה איזה סייד קווסט מעניין. אוקיי, אני צריך עוד 16 מטבעות. זהו, נייס. נקסט. נקסט. יש לי עוד... כן, אני יכול להגיע לכל האזורים. אני אעשה את כל האזורים, ואז אני פשוט אקנה עם זה דברים בחנות הזאת. אתה ראית, נכון? זה בג'קוצו מיין, בדרום של האי. ג'קוצו מיין, זה פה לדעתי. זה פה, הנה, אוקיי. אף טוב.
אני בייסקלי כבר במוד של... כשאני משחק אני מסטרים. סתם כי אפשר. בנוסף זה מרגיש שזה כזה גורם לי לשחק יותר, אז אני בעד. כנראה אני צריך לרדת למטה. נרד עוד למטה. בואו. אזור די משוגע. אין לי זמן אליכם. יש לי המון דרופט פריימס היום. מה שלמה אתה כנראה? אני פשוט לא מוצא אוצר פה, מעניין. בוא נלך פה מסביב. נו. לא יודע אם רנדומלי, כנראה קשור לחיבור אינטרנט שלי. כאילו זה לא הפריימים במשחק, זה הדרופ פריים זה ב... הדרופ פריים זה בסטרים. יש לי יחסית הרבה היום. עדיין בגדר סביר, אבל לא מעט. הוא דבר, אני לא אקח אותו. אבל עדיין לא נראה ש... או, הנה סוף סוף קצת אור. בואו ננסה למצוא משהו. אולי שם. אולי פה למטה. פה בפנים. לא בקולנוע, אבל כן, יש כזה תכנון.
הוא נראה מגניב. ראית אתמול? זהו, כן, הוא נראה באמת מוצלח. ואני די אוהב את ג'יימס גאן. הוא עשה דברים מגניבים עם Guardians of the Galaxy. אז הכל היה באותו אזור. טוב, בוא. נקסט. יושי אורי איילנד. כן, האמת שאותו לא ראיתי. זה פה. אוקיי, פשוט הולך לשם. אבל כן ראיתי את הסרט של הרלי קווין, שהיה לדעתי מאוד כיפי. מאוד בעדו. וואו, השמיים מאוד יפים. קול. לא שמתי לב לזה קודם, לאפקט הזה. גם יש פה משהו למעלה, וואו, קול. מה? אתם רוצים למות? אני ארוג אתכם. הוא מתחלף במהלך הימים. ספציפית זה איש שמקולל בסופה בלתי נגמרת. אז יש בה הרבה גשם. You're dead. פעם בה אל תתעסקו. יאללה, תמצא ראשית. יש פה עוד קרוב. פה למעלה אולי? אולי פה למטה בעצם? לא, נראה שזה... פה. עשרים, שליש, דן. באזורים אחרים, שהם לא כאילו אזורים מיוחדים, גם המזג האוויר יכול להתחלף באופן קצת רנדומלי. אולי יש למטה? נלך למטה? נראה שיש למטה פה.
שהיה פה בפנים. התרחקתי מאוד כבר. טוב, נחזור. יש לנו עוד צופה? מישהו פה? אור, אתה פה? מה קורה? יאי. הלא. לא. כמה עוד נשארו לנו אזורים? יש עוד שלושה אזורים, אז עוד 180, יש לנו 420, יהיה לנו סך הכל 600. זה ביושינורי איילנד. זה באותו אזור שאני נמצא בו, האמת. ופה. אני חושב, כאילו, פה אולי? שנייה. כן, המפה שהוא לא זה. מפה. הזאת. זה, אוקיי, זה בצד ההוא של האי. יש שם כזה, זה, לא. טוב, נלך לשם ברגל. בדיוק שם. כן, זה צריך להיות שם. וואו, מרשים. וואה, כבר 20, יפה.
עוד אחד. קול. אזור הבא. יש לי עוד שניים. עוד שני אזורים וזהו. Could you encampment? אוקיי. כזה. זה פה. אוקיי. אז אני אלך לפה ונלך לשם. פה יש איזשהו בוס, ככל הנראה, האמת די מגניב, הסביבה שלו. פה יש טלפורט, אבל אני לא חושב שאני אלך אליו. כן, צריך ללכת שמאלה. סופו. לשם. Let's get down to business. Fall before me. Whoa. Going somewhere? I swear by my sword. You know a thing or two. Finally, I. Cheap tricks. אני מת על הדיזיין של האויבים האלה, הוא ממש מוצלח. כאילו גם מבחינת המראה וגם מבחינת ה... הדיזיין של המערכים שלהם וכאלה. באמת מוצלח. למה... זה לא כאן? טעיתי? אולי טעיתי וזה לא כאן? בוא נראה. לא, זה כאן, אני חושב. לא כאן, כאן. אופס. Mm-mm-mm-mm.
כן, הם כזה סמוראים סלש נינג'ות כאלה. בוא נוודא עוד פעם שזה המקום. כן, פעם זה המקום. אני הולך לפה. כן, כאילו זה כזה... יש כל מיני כזה factions של אויבים במשחק. יש את ה-treasure holders, יש את ה-fatui, יש את ה-helicrolls וכאלה. אז זה בעצם faction חדש שהוסיפו לאזור הזה, של כזה סמוראים ללא master. שאני הולך למקום הנכון בכלל? נראה שלא. הלכתי למקום לא נכון בכלל. אופס. וזה פאקשן מגניב, כאילו. וגם כל פאקשן, אז יש את ה... וכל, לא רק פאקשן, זה גם כל... נראה לי שזה שם. כל סוג אויבים, נניח, יש את הבלובס, את הסליימס, וכאלה. ויש את המכונות. נראה לי שזה פה. כן, זה פה. אז כל סוג כזה של אויבים מפיל סוג מסוים של לוט. והסוג הזה של הלוט הוא משמש לשיפור של דמויות מסוימות. כל דמות יש לה את הסוג לוט שלה. אז זה בעצם גם הוסיף עוד טיפה... גמישות נגיד, במה יש לך לאסוף. שזה לא בהכרח דבר טוב, אבל בסדר. אוקיי, יאללה, בוא נאסוף אוצרים. אוצרים ואוצרות, קדימה. כן, כן. למה אתה ליד האנשים האלה? אוי נו. קצת, קדימה.
יש פה איפשהו או משהו? לא. שמונה. עוד ארבע. Another test subject. That tingle. Hey, what is that meant? Listen to them. I swear by my sword. I got to come off with you. ייי. ונראה לי שעוד אזור אחד וזהו. בוא נראה. כן, זה אזור אחרון. והמטבעות האחרונים. נרקומי איילנד באזור הכחול. האזור הדרומי של האזור הכחול. אוקיי. נרקומי, אזור כחול. השעה 10:11, סבבה. אזור כחול. עשיתי עוד ציוץ להגיד לאנשים שאני מזרים, אז הם יכולים לבוא. אורייט, כבר יש משהו קרוב, קדימה. הופה. זה היה אזור הכחלחל סגלגל. קול. That's pretty. לא, pretty. אומר לי איפה לחפור, זה התפקיד שלו. מה שאני משיג מהקווסט הזה בייסיקלי זה כל מיני משאבים שאני אקנה, וגם בועה משלי בצבע שאני אבחר, שהיא לא מוצאת אפילו אוצר, היא ממש לא עושה כלום. סתם ליופי. אבל זה נחמד, אני אוהב כאלה דברים שטותיים.
get down to business. Barbados. Got it. My blade. You know a thing or two. כן, זה נחמד מאוד. כאילו, זה טוב בעיקר ל, אני מניח, מולטיפלייר וכאלה, שאני לא משחק. כי אין לי מי. עוד 24, קדימה. מעולה, תביא לי, תביא לי. יפה, עוד 20. המון המון dropped frames. האמת שאני רואה את זה גם במשחק, אולי זה כזה משהו שמגיע מהמשחק ולא מהסטרים. ממש מגמגם, מבאס. Damn it. קדימה. כן. פה. עוד אחד. לא, אין לי כוח לזה. טוב, בסדר.
Take that! Ya bitch! Ya bitch. יאיי! אספנו את כל המטבעות שניתן לאסוף. עכשיו נלך לקבל דברים. גם אני שמתי לב לזה, כאילו, במוזר. אני מזרים ב-1080 כי... אני משחק ב-1080. וזה עובד, אז כאילו... אבל לא... אבל מוזר שאין אפשרויות יותר נמוכות, אני לא יודע למה. אני לא יודע אם זה משהו שאני צריך לשנות בהגדרות. אני... בכל סרטון אחר שראיתי של ה... בטוויץ', כן. אני לא יודע למה פה זה לא פנוי. אם אני מעלה סרטון ליוטיוב, אז יוטיוב לבד עושה את זה, אני מבין... אני חושב שגם... חשבתי שגם טוויץ' עושה את זה, אני לא יודע למה זה לא. אני אולי... אולי שווה לברר שנייה. אני אעשה את הקניות שלי, ואז אני אעשה איזה חיפושון. נראה אולי... אולי אפילו... אולי זה משהו בגדרות שעשיתי לא נכון. אוקיי, אוקיי. אז אני הולך על מיני סילי ויולה, כי אני אוהב סגול. אז זה מה שיהיה. אקצ'יינג'. יופ. תודה. לא יודע מה אני אוכל לזה, אבל בסדר. ועכשיו יש לי פה כל מיני דברים שאני יכול לקנות. אני אקנה כאלה, כי אלה משמשים לפיתוח דמויות. אני אקנה כאלה, כי זה משמש לפיתוח נשקים. ואני אקנה כזה, כי זה משמש להכל. וזהו. Cleaned out, yes. Yes, yes, yes. סיימתי את האיבנט הזה. ייי. אוקיי, עכשיו בואו נחפש שנייה טוויץ' סטרים only available in 1080p viewer can change quality streams besides source. כן, אני רואה שהרבה אנשים שואלים את זה, אז בטח יש תשובה. אולי. תודה. אוקיי. יש איזשהו לימיט, זה פיצ'ר שקיים בטוויץ', אבל יש איזשהו לימיט... לפי כנראה מספר followers או משהו כזה. אוקיי. מסתבר שזה פשוט, קוראים לזה טרנסקודינג. מסתבר שזה פיצ'ר שהוא קצת resource intensive, אז טוויץ' עצמם, כאילו זה קורה בשרתים של טוויץ', אז טוויץ' עצמם מתעדפים אותו קודם כל לפרטנרס, אחרי זה לאפילייטס, ובסוף ללא אפילייטס הם יקבלו את זה, לפעמים בסטרימים שלהם, רק כאשר, בעצם רק כאשר זה זמין, כלומר כאשר, לא, כאשר השימוש באתר כרגע הוא ברמה יחסית נמוכה. אז אני כנראה פשוט לא... לא בתור כל כך, כי יש לי ערוץ מאוד קטן וחדש. או, קול. נייס. אוקיי, אז השלמנו את המשימה הנחמדה הזאתי. אנחנו כבר בערך שעה וחצי משחקים. אז אפשר אתם... יש את האירוע הזה. בוא נראה. יש את האירוע הנחמד הזה.
שנגיש לעוד 11 ימים, אפשר לקבל ממנו פריימוג'ן, זה תמיד טוב. אבל, לפני כן, אנחנו נעשה מה שנקרא ביו-ברייק. זה מאוד חשוב לעשות ביו-ברייקס, לפעמים. אז אנחנו נעשה אחת. שלום צ'אט. אני חזרתי. הבננה נאכלה. הפנים נשטפו. ואנחנו מוכנים לעוד משימות. האמת? בוא נעשה סטורי קווסט. מזמן לא עשיתי סטורי קווסט. יאללה. זה איזשהו חידה. אני לא יודע איך פותרים אותה עליי. אוקיי, אז עכשיו יש לזה 2, לזה היה 3 קודם, עכשיו יש לזה 1. אני מניח שצריך שלכולם יהיה אותו מספר טלטנים דלוקים. אז אם אני עושה את זה, פה יהיה 1, פה יהיה 1, פה יהיה 3. ואז אני אעשה את זה, זה 2, זה 2, זה 3. כן. קיבלתי... אתה עצרת באמצע נזלוק? נזלוק זה באמת מאוד מלחיץ. אני מבין למה עוצרים באמצע. אוקיי, אז אני רוצה שיהיה לכולם אותו מספר. עכשיו יש לזה 3, לזה 3, לזה 2. עכשיו עשיתי זאת, כן! אוקיי, קול. עכשיו אני יודע איך פותרים את החידות האלה. כמה פריימו ג'מס אגב יש לי? לא בלקתי אפילו. 145 בלבד, אני אפילו לוויש אחד. נלך ל... לאן שצריך ללכת? אוקיי, תנק יו. הנה פה המשימה, יאללה. בוא. נעשה משימה. זו סיבה טובה להתחיל מחדש ולא להמשיך. נזלוק. זה הסיוט הכי גדול בנזלוק. שלום. If it isn't Yoimiya, come on in, dear. Come and take a seat. Are these two your friends? Yes, they're travelers from afar. Outsiders have a very difficult time getting into Inazuma nowadays. Indeed, these are unprecedented times. But seeing as they came all this way, we locals should give them a warm welcome. Oh, before I forget, I brought the fireworks that you ordered. Oh, thank you, dear. Your family is so good to us every year. First your father, and now you. I wonder if I'll still be around to see the next hair of Naganohara fireworks. Of course you will. You're both in great health. Don't say things like that. It's bad luck. We aren't as young as we once were, though. The body knows it. It used to be that I could spend all day working the land, carrying water back and forth. But now, even a moment of light work leaves me with all sorts of aches and pains. I wanted to do some weeding yesterday, but as soon as I bent down to get started, I suddenly felt that if I went any further, I wouldn't be able to get back up again. No worries. Say no more. We'll handle it. No, no, no. We can't be putting you to work when you're a guest in our home. I'll just go fetch the tea and some snacks, and then we'll continue our conversation. It's fine. It's not like it's the first time I've helped you with chores. I just haven't had much time recently with the fireworks show coming up.
But once that's out of the way, I'll be sure to come by more often. It's no trouble, really. We don't mind helping. Oh, you're such good kids. As for mine, he's all grown up now. Hasn't found anyone yet. And he doesn't visit very often. If you're quite sure it's no trouble, then I have some pickled radish here. Would you mind delivering it to Satoru on the other side of the village? Sure. It won't take us a moment. The old folks aren't very mobile, so come on, let's help them out. We'll get rid of the weeds first, and then deliver the pickled radish. כן, נראה שיש קצת בעיות טכניות. קצת יארד וורק, טוב לנשמה. Side of the village. Let's go see him now. Okay. To Satoru. מאוד רחוק. לפחות 4, אולי 5 קילומטרים. Hey Satoru, how have you been? Keeping well? Yeah, same as usual. Not much has changed. Yeah. You're looking full of life. Full of life. Always. All thanks to the support of our loyal customers. The family business just keeps getting better and better. We sold some fireworks to Liyue a while back, and word is, they were a real hit. So it looks like we'll be getting more business from over there in the future. That must mean a lot more work for you, though. Are you sure you and Mr. Ryunosuke can manage? If it gets too much, don't forget, you can always ask me for help, hmm? We should be fine. I think we can cope. Oh, yeah. This is some pickled radish from Mrs. Imatani. Oh, wow, thank you so much. I never used to be a fan of pickled radish, would you believe? Would you believe? But then I tried some of Mrs. Imatani's homemade stuff and I couldn't get enough of it. It's a family staple now. Speaking of your family, how's everyone doing? They're doing well. We have the occasional heated argument, but I guess that's every family ever. Being close to family is better than never getting to see them. Even if it does mean putting up with some conflict. דביר, מה קורה אצלך באוניברסיטה? שינו משהו בעקבות הקורונה? מגיעים פחות אנשים לעבוד? משהו השתנה? כאילו, השנת לימודים לא התחילה, לפחות זה, אבל... מה עם אנשים שחוקרים, שעובדים? Oh, I'm sure they'd love that. As would all of us in Konda Village. You're always welcome here. Thank you! Now that we've finished all the chores, it's time to talk to the Imatanis about Sakujiro. Okay. נראה לי שאני צריך לפני הסטרים הבא לעשות ריסט למחשב, כי... That was quick. מאמין שהבעיה היא שה... מהבית שלי עמוס. And older people have a wealth of wisdom. Each have their strengths. Speaking of youth, do you know what? It's been 50 years this year. Oh, so it has. Goodness, how the time אצלנו הייתה תקופה, כשאני נמדתי בטכניון, הייתה תקופה שלא הגענו. היו כמה חודשים שלא יכולנו לבוא. המשיכו להפעיל רק מעבדות שחשובות ספציפית למחקר הקורונה. אז אם לא חקרת הקורונה, לא יכלת להגיע. It was 50 years ago, back in the days when this young lady was still trying to win me over, that... Oh, stop trying to impress them. We both know you were the one who was hopelessly smitten and desperately trying to win my affection. Well, maybe you're right. כן. אבל אולי, לא יודע, אצלכם... I proposed to my wife at the Naganohara fireworks show. אצלנו זה מעבדה, אז יש כמה אנשים בחדר, אז איך זה הולך לכם? אולי אפשר פשוט להיות רחוקים.
even as it was rising up into the sky, I still had no clue what I was going to say. Thank you. Hello. But then it exploded. The sky lit up. I looked back at her and saw her eyes twinkling in the light of the fireworks. Before I knew what was happening, apparently, I saw כולם, and, well, she'd say מחפשים קומבינות. 50 years. וככה הגענו לאן שהגענו. It's a long time. In others, it's no time at all. Really, it's just a number. But 50 years of אתם הרבה אנשים במשרד, או ש... Now that's something worth commemorating. לא יודע מה בדיוק. המבנה. של חוקרים במדעי הרוח. Oh no, it's quite all right. We always set off the same firework every year. It wouldn't be the same without it. Seeing that firework go off takes us right back to those days, even at this age. Okay. Aww, what a great little... Enough about us, though. Yoimiya, aren't you busy with the fireworks show coming up? Was there something you needed to discuss? Yeah, it's a difficult thing to talk about, but here goes. Sakujiro. Okay. So he came back. Huh? You know him? He was our boy's best friend when they were young. They were inseparable. They grew up together, shared everything with each other, and went everywhere together. But one day, they had a terrible argument. Sakujiro seemed to feel that Inazuma was too peaceful, and wanted to see what the outside world was like. אני מניח שלא מאוד קשה לעבוד מהבית בתחום שלכם. He felt that there was nothing wrong at all with being peaceful. כן, זה מה שהיה אצלנו גם. You know what children are like. כאילו לפי גודל המעבדה היו צריכים לעשות... היה תקופה שהיה משמרות, והיה תקופה שלא יכולנו לבוא בכלל. ניסו כל מיני דברים כדי כן להמשיך במחקר. We could sense that he was very hurt by it, but he didn't want to talk with us about how he was really feeling. Eventually, whether out of pent-up anger or for some other reason, כן, אני מניח שיש ספרים שהם פחות מתועדים אונליין וכאלה, אין גישה אונליין. If it was anything else, I could talk to Keisuke. But since it's Sakujiro, I don't feel there's any... What a strange coincidence! I understand now. When I asked Sakujiro why he came back, he just said, because of past mistakes. Now I finally understand why he can't decide what to do. Two best buddies in childhood. One grows up to join the Tenryo Commission, the other grows up to join the Tenryo Commission's most wanted list. Well, no worries. If that's the case, then never mind. We can find some other way to help Sakujiro. There's no need to make things difficult. כן, ספר, לקרוא ספר, לקרוא משהו ארוך, זה יותר נוח מאשר בוחשב. למרות שלא ניסיתי אי-רידר, יכול להיות שעם אי-רידר זה יותר נוח. כמה שאפשר, אבל זה דקת המחקר החלוטין, אי אפשר לעשות שום דבר בפועל. אפשר לקרוא, אפשר לקרוא מאמרים, ללמוד דברים, אבל... I'll let Sakujiro know after we get back. זה מאוד גביל. כאילו, היה לי... אתה יודע, היה לי מאסטר של שנתיים. היו שלושה חודשים שלא יכלתי לעשות שום דבר. אז היה קצת בעייתי. אני חושב שבסוף יצא לי תזה מצוינת, והמחקר שלי... סך הכל כן הבשיל היטב, אז כאילו היה לי מזל. בטח הרבה אחרים היה לי הרבה פחות מזל. זה כן, זה מבאס, אבל האמת שעם כל החרדות והלחץ מהמגפה, לא יודע כמה הייתי... כמה הייתי יעיל בעבודה. הייתה תקופה גם שכאילו כן באנו במשמרות וכאלה ועדיין הייתה את המגפה, אז כאילו הייתי הולך ברגל כל יום איזה שעה, כל כיוון, בשביל
בשביל כן להגיע. Yoimiya, ובחיפה זה לא פשוט, זה עליות. בשני הכיוונים זה עלייה. Why? Do they know? Pops, are you all right? They didn't do anything to you, did they? I told them the show was starting soon and the place was filled with fireworks, so they shouldn't go in because it's a fire hazard. But they didn't listen. It seemed like they... Luckily, Sakujiro heard them coming in time and managed to escape through the window. Oh, this is bad news. I don't think Sakujiro had enough... Pops, did you see where he went? Oh, the Tenryo Commission will definitely be chasing after him. Good point. Names. We need names. Suddenly showing up like this, surely it must be Keisuke's doing. The commission wouldn't normally cause this big of a fuss over a stowaway. Sorry, my ears are no good. And I didn't get a good look at them either. I wish I'd caught their names. But I didn't hear a thing. As it happens, I did. I was getting some ore from my friend's place and happened to bump into them on the way over. I think their leader's name was Keisuke, just like you said. Just as I thought. Thanks. גם בגלל שהייתי סטודנט וקיבלתי מלגה, אז היה לי מזל, כי כאילו המלגה נמשכה כרגיל, לא הפסדתי משכורות בגלל שלא יכלתי להגיע. אז לפחות מהבחינה הזאת לא הייתי צריך לדאוג. Hi, Yoimiya! Are the weapons to scare away the great Mujina Yokai ready yet? Oh, Mr. Ryunosuke is making them right now. You can go collect them from my house later. Aren't you gonna play with us, Yoimiya? I'm sorry. I have something important to do right now. I'll be back later on. But I'll bring you guys some candy next time. The extra sweet candy, the one you guys love. Yay! We're gonna get candy! Woohoo! Candy! I wanted to ask you guys something. Did you see a bunch of scary-looking men come by here at all? Yep, we did. It looked like they were chasing someone. Are they trying to catch a monster too? No, don't worry. It's all just a big misunderstanding. Be good kids and stay out of trouble, right? כאילו, בתכלס המשמעות היא שאני נפגע בעתיד, כי היה לי מלגה שהספיקה למינימום של המינימום, אבל לא היה לי הפרשות לפנסיה וכאלה. אבל לפחות זה, כן, הייתי יכול להיות בטוח שאני ממשיך. Look, there are people from the Tenryo Commission over there. Sorry, official business. Sakujiro and Keisuke are up ahead, right? We need to talk to them about something. Didn't you hear me? You're not getting past. Ugh, what a nuisance! Well, you've only got yourself to blame! מה זה בלבד, לעומת מה? Oh, cool. אוקיי, החצים שלה פשוט עושים נזק אש? אולי זה רק אחרי... אוקיי, אחרי שאני משתמש במוב המיוחד שלה, החץ שלה עושה נזק אש. מגניב. וואו, היא עושה המון איזה קש, מגניב. קול. בוא נראה מה המוב המיוחד שלה, האולטימט שלה. יש מלגת מחיה, אוקיי. וואו, נייס, אהבתי מאוד. מה זה הפיירווקס שיש סביבו? אוקיי,
כן, היא מוצלחת מאוד. אהבתי. נכון, זאת הדמות של הבנה החדש. נראה לי שגם היא עושה... כן, יש לה כזה מין AOE כשהיא יורה... כשהיא יורה את החץ הטעון. הנה, יש עד שלוש כאלה שעושים עוד נזק. נחמד. נייס, אהבתי את ה... בהחלט. I must withdraw. Cool. How dare you impede the work of the Tenryo Commission? You will be punished for your... There is nowhere you can escape justice. Not even at the edges of the world. Okay. Look at that. The one with the loudest mouth had the fastest feet. We can't waste any more time on these guys. Let's push on. They should be just ahead. נאי, זה שתי דמויות, חמישה כוכבים חדשות, הן שתיהן ממש מוצלחות. הן ממש כיפיות. בוא. Your skills with the sword have stagnated, Sakujiro. You should have known that you stood no chance against me in a duel. I never imagined I'd fall into your hands. I... If this is to be my fate, I accept it. I have nothing else to say. But your return says that you finally came around to my point of view. Whatever you say. You will return with me to the Tenryo Commission to await your sentencing. The one who made this boat will also be punished. Wait! It doesn't have to end like this! Don't you have anything else to say to one another? Hey, I know you. You're Naganohara's girl, who makes the fireworks. I know you like to get involved in other people's business, but stay out of this. It does not concern you. It's okay, Yoimiya. The past is the past. Then why did you risk life and limb to get yourself back into Inazuma? And why were you so reluctant to leave after you got here? I'll tell you why. This is why. This is the chance you've been waiting for. To talk everything through. I have nothing to say to him. He's a criminal. I work for the Tenryo Commission. There is never any room for discussion. Out of respect for the friendship we once had, I gave him a chance to fight for his freedom. But his skills with the sword are as disappointing now as they ever were. What are you talking about? You're kidding. You left all your subordinates back there to guard the road. No one else followed you here. הם ממש אוהבים להשוויץ בסביבות ובתאורה. בצדק. So much to say, and you're just gonna choose to keep it all inside? Don't flatter yourself. What would you know? Yoimiya, leave it. It was just my wishful thinking. No, I won't leave it. I will not stand by and watch when you haven't even done anything! Keisuke, you seem to like settling things with a duel, so let's do it your way. I challenge you to a duel. If I win, then you need to say everything that's in your heart. No more running from your feelings. And the same goes for you, Sakujiro. If I win, you will tell Keisuke exactly why you came back, no matter what the consequences are. You have to tell him everything. If you don't say anything now, you may never have another chance. And if you lose? Then I'll admit to collaborating with Sakujiro, and accept the Tenryo Commission's punishment. Yoimiya... I accept. Let's settle this with a duel. Sir, we're here to back you up! Back up? Duels are supposed to be one-on-one! All right, that's it! Let's help Yoimiya! We can't let her fight them all alone! That didn't count! I must withdraw.
guys. Fire hazard! Nice! Cool. I like her. She's cool. Sir, they are too strong. Stand down. What? I thought I told you to stay away. Now stand down. Yes, sir. Young lady, you are just as obstinate as Sakujiro was back then. Why were you so convinced that we had things to say to each other? Because Sakujiro may not have told me about you when he came back, but he did order a firework from me. Then your parents told me about what happened between you when you were younger. Once I'd heard the story, I realized that the firework meant something special to you both. And that's why I simply refuse to believe that you have nothing to say to each other. Nobody sets off a firework to feel lonely, do they? The reason I came back is that I felt lost. It wasn't that I'd changed my mind, I just felt that what I'd done in the past was to try to escape from reality. I saw the freedom of Mondstadt, the contracts of Liyue, the wisdom of Sumeru, and the justice of Fontaine. It all left a deep impression on me. I was glad that I'd left Inazuma. But then I happened to hear about the Sokoku Decree. I was an escapee, I was proud of that. What I should have tried to do is take the good things from the outside world and bring them back home. So that's why you came back? Out of your naive hope of changing the way things are here? No, I let go of all those delusions of grandeur. I just felt that I never should have run away like that. After all, you never ran away. Huh? I don't know about you, but life hasn't been easy for me. But I just had to come back and visit. It was like fate was calling me and I couldn't ignore it any longer. Life isn't easy for anyone. I truly worship the Raiden Shogun. Her ideas are my personal creed, and I desired nothing more than to see her will done. But now, my role is to punish violators of the Sakoku Decree and confiscate people's visions. It's not what I signed up for when I joined the Tenryo Commission. I do wonder, am I really doing the right thing? The boat is yours. Huh? I couldn't make you stay in Inazuma, but that doesn't mean I want to keep you here by force. What will you say to the higher-ups? Don't worry about that. I'll handle it. If you want to come back, I hear the process of returning to Inazuma from the outside world is long and complicated, but it can be done. I will lend you my help, but until then, you'll have to wait. And don't kick the bucket on the way out. Don't worry, Keisuke. I won't. Any chance we can watch the fireworks together? Maybe next time. מי שהוויואר שלישי עזב. היסטורי מאוד. I'll be demoted for sure. It's not like me to give in to childish sentiment like this. I can't explain why I went through with it. It's the one that Sakujiro planned on using for his escape. I asked Yoshitaka and the others to transport it here, citing the temporary contraband storage clause. Forcing Sakujiro to this spot was also something I had planned all along. It's just like you said, Yoimiya. Even though I hadn't fully made up my mind, my actions betrayed my intent. But I think you did the right thing. And look, now you've managed to resolve the grievance in your heart by talking about it. I understand now. Thank you. I didn't know you were quite so perceptive. That's only because I know your parents so well. They're both really nice people, so I didn't think the apple would fall too far from the tree. I had heard there was a new Naganohara running things these days. Little loud and reckless, maybe, but you live up to the family name. By the way,
Naganohara fireworks can reproduce the firework that the two of us set off back then, right? Would you be able to make one for me? Sorry, no can do. Without the slipper reference, I can't make the same one again. And I'm afraid Sakajiro is the one with the slip. Ah, I see. Never mind then. Don't get too down just yet, though. I mentioned that Sakajiro ordered a firework from me, didn't he? I can't make another one, but I'm guessing Sakajiro probably won't be needing his anymore. It'd be a shame for it to go to waste, so I'll make an exception and let you set it off instead. יש לך את ה-Nightly? No worries. כלומר, הוא התעדכן לגרסה הכי חדשה, יצא גרסה בתחילת החודש. Believer in the power of words. If you're not willing ומה, to communicate, then the problem just sits there. If you just keep staring at it without doing anything, eventually you'll watch every last opportunity to resolve it slip away before your eyes. Sakajiro and Keisuke can't turn back the clock in their relationship, but that's no reason to live with remorse. So pretty. Anyway, follow me. I'll bring you to the perfect place to watch the fireworks. Okay. My boss will set off the firework that I wanted to give to you. מקווה שההקלטה של היום תצא בסדר. אני רואה כל מיני הודעות שגיאה כזה של encoding overloaded וכאלה. אז אוקיי, צריך לעלות לשם, לא בעיה. האמת שירידה של פריימים בכניסה וביציאה בקרבות יש גם בקונסולה הרגילה. אני זוכר ש-X ו-Y היו קצת מגמגמים בקטע הזה. בטח כשתלת מד היה מופעל. איזה משחק יפה יאללה. פשוט משחק יפה. תבדוק אם בהגדרות שלך של הסיטרה, פשוט משחק יפה, דברים אדירים. לא אומרים שהוא בחינם. תבדוק בהגדרות של הסיטרה, יש מוד New 3DS, תראה אם הוא מופעל. כן, זה באמת קשה להאמין, זה באמת מאוד מאוד מרשים. כאילו, מופץ בחינם, הם מרוויחים עליו ליטרלי מיליארדים. נייס, אחלה אפקטים. Pretty game is pretty. That was amazing. It was so beautiful I could weep. I didn't actually cry though, right? I just feel a bit misty-eyed. Oh, remember that big one that went up first? The gold one? That's the one I had Pops make for you. Oh, Paimon saw it! It was one of the best ones! They won't forget that anytime soon! That's what I wanted to hear! I was hoping it would leave a deep impression on you guys. No matter where your journey takes you, and no matter what hardships might lie ahead, I hope you'll always be able to look back fondly on the fireworks you saw tonight. I believe that as time goes by, this firework will only grow brighter and more beautiful in your heart.
Oh, and also, you're technically my customers now. Here, this is your paper slip. If you ever want to see that golden firework again, just come and see me. You know, Yoimiya, you seem to turn into a completely different person during the fireworks. You were so quiet, and it was like you couldn't hear anything at all. Oh, I can hear you. I just have a habit of being silent while I'm watching fireworks. I love it, Yoimiya. I love it. Feels like a sacred ceremony to me. אני אוהב את העיצוב שלה, אני אוהב את ה... What fireworks mean to me, right? מובד שלה. Well, for Koichi, who built the boat... המדובבת שלה מצוינת. Third sis, fireworks commemorate friendship. For Keisuke's parents, they commemorate marriage. And for Keisuke and Sakajiro, they were commemorating... Oh yeah, right, beliefs! As for me, to be honest, even though I've thought about it countless times before, I still haven't found an answer. Seriously? Huh. Paimon was expecting something deep and philosophical. Well, no one's ever asked me this before, so I've never really settled on an answer. It was by chance that I happened to be born into the Naganohara family, so it was by chance that I ended up learning this craft from my pops. It's also by chance that I've met so many people, learned so many things, and discovered that people associate watching fireworks with the things that are most precious to them. Fireworks that disappear in a flash of light are probably the furthest thing away from the eternity that our shogun desires. But people's feelings don't just disappear. And it's those feelings that give fireworks their purpose. If nobody wanted to watch fireworks, then they wouldn't exist. Also, consider this. You have to have the Naganoharas, because so many people are emotionally invested in the existence of fireworks. If we didn't exist, their wishes would go unfulfilled, wouldn't they? You know, I don't really think about complicated things like this very often. But I'm proud that I was born into the Naganohara family. And have the chance to make so many pretty fireworks. Nice. Odd quest line completed. אני מאמין שעכשיו אני גם אוכל להמשיך את ה... Inazuma is not such a bad place. Paimon's having a pretty good time. But we should probably go and see about... ודאי אוכל להמשיך עכשיו גם את הקווסט הראשי. בואו נפטר מכל הדברים האלה. Everybody stand back. תורי, אוקיי. So this is a day in the life of the traveler. I'm learning more about you all the time. Oh, שירתי לו את כל הסטורי לטרטגליה. כנראה עולה ברמת הפרנדשיפ או משהו כזה. חדשה. עדיין יש... לא, אוקיי, אין אינטרפיקציה יותר. יופי, שיגע אותי. אז השלמתי את שני אלה, מגניב. השלמתי את זה, זה כבר נגמר. בוא נעשה את הטסט טרנזריז, יאללה. היה כיף להשתמש בו, בוא נשתמש בו עוד טיפה. ו-20 פריימו ג'אמס, אז כאילו... קול. עשו לי פולו איזה שלושה משתמשים שאני מניח שהם בוטים, כי אני לא מכיר אותם והם לא דיברו בצ'אט או משהו, אבל הרוב כשבוטים עושים פולו זה די מהר נעלם בגלל שהם
הם עושים להם בן, ואז הם פשוט לא נספרים כפולו. אבל בינתיים יש לי עוד פולוורס. היא מגניבה. יוימיה, אחלה דמות. כל הכבוד מהויו שיצרו אותה. כן, באמת. עשו לי את העבודה טובה, גם הדיזיין כאילו שלה מבחינת הלוק, אני אומר מאוד אותו, הוא כזה אסימטרי ונחמד, הוא לא בוטה מדי, הוא כזה מתאים לאישיות שלה, הכתיבה שלה נחמדה, המדובבת שלה מצוינת, והמובסט שלה ממש כיפי. כאילו, היא עושה המון המון נזק אש ממש בקלות, נחמד, נחמד ביותר. או, יש לנו פה קצת טקסטורות שלא נטענו, הנה, יותר טוב. אוקיי, בואו נקבל את ה-20 פרימו ג'מס שלנו, תודה רבה. אוקיי, אחרי בעצם יש לי שתי משימות שאני יכול לעשות. בלווינג בלייז. זה איזשהו קרב בוס. בואו נעשה קרב בוס. קרב בוס שונה. אוקיי. זה בוס חדש שהוסיפו עכשיו. הקוביות האלה זה סדרה של בוסים, יש כאילו יש כל מיני קוביות כאלה עם, שכל אחד מהם יש לו אלמנט אחר פשוט. אז יש אדמה, אוויר, חשמל, קרח שהוסיפו לפני כמה חודשים, ועכשיו גם יש את האש. והבוסים האלה, כמו כל הבוסים בעיקרון, הם מביאים איזה שהם אייטמים שחשובים לפיתוח של דמויות. והקרב נגדם לרוב נחמד ומעניין. לכל אחד יש איזשהו שטיק משלו של דרך שצריך להביס אותו. אני תוהה מה הקטע שלו. כן, בעיקרון כשהם... וואו, זה המגניב. וואו, אבל כשהם במוד הזה, הם לא מאוד, הם לא פגיעים, אבל יש אפשר לראות את הקור שלהם. וואו. אוקיי, אז יש לו, אני רואה מגן אש, אני מבין. אוקיי. אז... וואו, זה ממש מגניב. אז הוא צריך... קצת... נזק מים. וואו! אוקיי, צריך להוריד את הנשק, את המגן. כן, האמת שהוא ממש מיוחד, הוא שונה מאוד מכל האחרים. לאחרים יש להם את מובסט מאוד דומה. ולא יש מובסט חדש לגמרי, מגניב. אוקיי, הורדתי לו את המגן. מה עכשיו הוא יעשה? עכשיו הוא יקבל מכות. זה מה שהוא יעשה.
Who's next? Oh, use elemental reaction. Okay. Kaze. אוקיי, נראה שהוא, אני מניח, אסף מחדש את ה... וואה! לא יודע מה הוא עשה, אבל זה קר. אוקיי, אוקיי. קול. וואו, הוא ממש מגניב. אוקיי. אוקיי. Barely a scratch. אוקיי, עכשיו שוב יש לו מגן. כן. לא שכיח בכללי, אבל בתוך המשחק פשוט יש כמה כאלה. האחד הספציפי הזה, הוא עושה המון דברים מאוד מיוחדים. זה נחמד. תירגע. תירגע. Ow! Ooh. Wind, hear me! Go and fly! Go and fly! Cool! איזה קרבות מגניב! Where by my sword? Ripoy. Nice. Okay. There's Nasa. Shouldn't let your guard down.
Yes. Nice. המוב הזה זה מוב להניח שיש גם לאחרים שהוא כזה נצא למחוץ אותך. מגניב! איזה אויב מגניב. אחלה קרב. Uh-huh.
Amateur your mistake. כן, אני עושה משהו לא נכון. לא בטוח מה, אבל אני עושה משהו לא נכון. What the fuck? Oh, fucking hell. I had only just yeah. Okay. Shut me up, boy. כן, הוא רציני. הוא כרגע עשה מוב חדש וחיסל לי את היחיד שעושה עליו נזק. Basically. ואני צריך עכשיו לחכות את זה דקה עד שאני אוכל להחזיר אותו. אאו. אותו קרב. כאילו ראיתי לו כבר יותר מחצי, שזה יפה. אבל זה קרב רציני. נו, עוד חצי דקה. אוקיי. אאו. לא! לא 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 יש לי אלוהים אדירים. 9 שניות. אוף, זה הקרוב. כן. לא! שיט, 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 שיט. איזה כישלון מוחלט. עזאזל. Yeah!
come on. Oof. Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it, come on. Who's next? Monty Bar. Yes! They did it. Woo! Okay, זה לא הקרב פשוט. Nice, זה בוס בטל ממש מגניב. ממש ממש מגניב. וקיבלתי כל מיני דברים. Smoldering Pearl, אני מניח שזה יעלה רמות את יויה, הבחורה של הבאנר החדש, של הזיקוקים. Woo! Nice. וכעכשיו יש כאילו טוטוריאל שמסביר על הפיירו היפוסטסיס. יש כל מיני היפוסטסיס, זה בעצם הסוג אויב הזה. בעיקרון צריך להשתמש עליו במים וקרח. זה בעסיקלי המפתח נגדו. אבל קיבלתי משהו? זה היה איזה משימה? כן, זה היה זה, אוקיי. קול. אז בעיקרון מה שנשאר זה, יש את המשימה הזאת עכשיו, שיש עוד 11 ימים להשלים אותה, ואני יכול להמשיך עם המיין קווסט שלי. עם הארקון קווסט, ארקון קווסט זה המיין קווסטס. קול, זה היה כיף. נראה לי שבהתחשב בכל הבעיות הטכניות אני אסיים עכשיו. זה היה מגניב, אבל זה היה אחלה קרב בוס לסיום, לדעתי. זה היה ממש מגניב. כן, אז אני... will call it a day. תודה רבה שאתה בא, תדביר. תמיד כיף שאתה בא. אתה מאוד משפר את זמן גיימינג שלי. מאוד מעריך את זה. היה מותח מדי. כן. הבעיה הייתה שבאתי עם קבוצה שלא מתאימה, כי בעיקרון הדמות היחידה שממש עושה לו נזק זה טרטגליה. אם הייתי בא עם עוד שתי דמויות מים או עם איזה דמות קרח, אז כנראה זה נראה אחרת. מגניב. שמח שזה הדדי. מקווה שאני אמשיך לעניין. וזהו, אז זהו להיום.